Berek Lamed Bet. ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד, ויראו את ארץ יעזר ואת ארץ גלעד, והנה המקום מקום מקנה. ויבואו בני גד ובני ראובן ויאמרו אל משה ואל אלעזר הכהן ואל נשיאי העדה לאמור, עטרות ודיבון ויעזר ונמרה וחשבון ואל עלה וסבם ונבו ובעון, הארץ אשר היכה אדוני לפני עדת ישראל, ארץ מקנה היא ולעבדיך מקנה. ויאמרו, אם מצאנו חן בעיניך, יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה, אל תעבירנו את הירדן. ויאמר משה לבני גד ולבני ראובן, האחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה, ולמה תניעון את לב בני ישראל מעבור אל הארץ אשר נתן להם אדוני? כה עשו אבותיכם בשולחי אותם מקדש ברנע לראות את הארץ. ויעלו עד נחל אשכול ויראו את הארץ, ויניעו את לב בני ישראל לבלתי בוא אל הארץ אשר נתן להם אדוני. וייחר אף אדוני ביום ההוא וישבע לאמור, אם יראו האנשים העולים ממצרים מבין 20 שנה ומעלה את האדמה אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב, כי לא מלאו אחריי. בלתי כלב בן יפונה הכניזי ויושע בן נון, כי מלאו אחרי אדוני. וייחר אף אדוני בישראל ויניעם במדבר 40 שנה, עד תום כל הדור העושה הרע בעיני אדוני. והנה קמתם תחת אבותיכם תרבות אנשים חטאים לספוט עוד על חרון אף אדוני אל ישראל, כי תשובון מאחריו ויסף עוד להניחו במדבר, ושיחתם לכל העם הזה. ויגשו אליו ויאמרו, גדרות צאן נבנה למקננו פה וערים לטפנו, ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל, עד אשר אם הביאונום אל מקומם וישב טפנו בערי המבצר מפני יושבי הארץ. לא נשוב אל בתינו עד התנחל בני ישראל איש נחלתו, כי לא ננחל איתם מעבר לירדן והלאה, כי באה נחלתנו אלינו מעבר הירדן מזרחה. ויאמר עליהם משה, אם תעשון את הדבר הזה, אם תחלצו לפני אדוני למלחמה, ועבר לכם כל חלוץ את הירדן לפני אדוני, עד הורישו את אויביו מפניו, ונכבשה הארץ לפני אדוני, ואחר תשובו, והייתם נקיים מאדוני ומישראל, והייתה הארץ הזאת לכם לאחוזה לפני אדוני. ואם לא תעשו כן, הנה חטאתם לאדוני, ודעו חטאתכם אשר תמצא אתכם. בנו לכם ערים לטפכם וגדרות לצונאכם, והיוצא מפיכם תעשו. ויאמר בני גד ובני ראובן אל משה לאמור, עבדיך יעשו כאשר אדוני מצווה. טפנו ונשנו, מקננו וכל בהמתנו יהיו שם בערי הגלעד. ועבדיך יעברו כל חלוץ צבא לפני אדוני למלחמה, כאשר אדוני דובר. ויצב להם משה את אלעזר הכהן, ואת יהושע בן נון, ואת ראשי אבות המתות לבני ישראל. ויאמר משה עליהם, אם יעברו בני גד ובני ראובן איתכם את הירדן, כל חלוץ למלחמה לפני אדוני, ונכבשה הארץ לפניכם, ונתתם להם את ארץ הגלעד לאחוזה. ואם לא יעברו חלוצים איתכם, ונוחזו ותוככם בארץ כנען. ויענו בני גד ובני ראובן לאמור, את אשר דיבר אדוני אל עבדיך, כן נעשה. אנחנו נעבור חלוצים לפני אדוני ארץ כנען, ואיתנו אחוזת נחלתנו מעבר לירדן. ויתן להם משה לבני גד ולבני ראובן ולחצי שבט מנשה בן יוסף את ממלכת סיחון מלך האמורי ואת ממלכת עוג מלך הבשן, הארץ לעריה בגבולות ערי הארץ סביב.
ויבנו בני גד את דיבון ואת עטרות ואת ערוער ואת עטרות שופן ואת יעזר ויוגבה ואת בית נמרה ואת בית הרן ערי מבצר וגדרות צון. ובני ראובן בנו את חשבון ואת אלעלה ואת קרייתיים ואת נבו ואת בעל מעון מוסבות שם ואת סיבמה. ויקראו בשמות את שמות הערים אשר בנו. וילכו בני מחיר בן מנשה גלעדה וילכדוה, ויורש את האמורי אשר בא. וייתן משה את הגלעד למחיר בן מנשה וישב בא. ויעיר בן מנשה הלך וילכוד את חבותיהם ויקרא את הן חבות יעיר. ונובח הלך וילכוד את קנת ואת בנותיה ויקרא לה נובח בשמו.